מי מתעסק? זה מיקו. אני אומר לך, אני מרגיע אותך לגמרי. חבר מועצה, אין לו שום כוח לשום דבר. אני יודע מה שאני אומר לך מניסיון של שנים. ששון! מה רוצה התולעת? מי מתעסק? זה מיקו. מה אתמול? אמרתי שלא ראית אותו לפני חודש. מה זה ששון? עוד הפעם אתה מתעסק עם ילדים? מה רוצה התולעת? ששון! אלאס! מה אתמול? אמרתי שלא ראית אותו לפני חודש. מי מתעסק? זה מיקו. אז היא הביאה לי את אשתו. ששון! יוסי מסוגל לעשות נזקים. ועשינו פה שמיניות. כי אני אמרתי לרינה, יוסי לא יהיה על גופתי. אתם לא צריכים לבוא לדבר איתי, כי אצלי בבית אשתי משתוללת עליי. חבר מועצה, אין לו שום כוח לשום דבר. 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 הברית, אני יכול להגיד לרינה לא, ואז החבילה מתפרקת. תקשיב, אנחנו סוניה משתוללת, אנחנו זוכרים את הבחירות בדרך כלל היא לא מתערבת. פעם בחודש ישיבה, אמיתי לגמרי מה שאני אומר לכם. שום דבר אין בזה נזק. הנזק יותר גדול אם בעלה היה נכנס. בעלה, לא. זה לא אותו דבר. הוא הרבה יותר מתוחכם ויותר, אני לא צריך לספר לכם מי זה יוסי. בבחירות סוניה וזה, אבל הפעם היא אמרה לי, לא יקום ולא יהיה, אבל המשמעות שאני לא ארוץ לעוד קדנציה.